נעשה לכם בדיקת אלכוהול. מי ששומע את הצלילים הבאים ככה, זה סימן ששתיתם יפה. מי ששומע את זה ככה, הרבה יותר טוב, הרבה יותר שתיתם. בכלל, אגב, תדעו שאני גיליתי, אני לא היה לי אף פעם פסנתר חשמלי. יש לי רעיון חדש לעניינות שלנו. במקרה עליתי עליו מפה. שימו לב, זה מטורף לגמרי. רגע, שימו לב. נכון שזה מוסיף? נכון? זה מוסיף. אני בא להכניס הרבה פריקה שלי מתוך זה. בא לך לרקוד את זה. טוב, נחזור לענייננו. אנחנו בעניינים רציניים. בסופו של דבר לא בא לנו. רגע. הנה, הוא חזר לעצמו. הם מסתובבים על התקווה, אז הממשלה פועלת מהר. אוקיי. הברווזון המכוער. אני עומד בקצה כיתה ומנסה לתפוס אותה, כל כך יפה כמו מלכה, הביטחון שלי שקע, ויש אחד יותר מוצלח, והדימוי שלי צנע, איך הוא זכה בה לא אני, ואז חלפו כל כך הרבה שנים. וזה סיפור כל כך מוכר, אני הברווזון המכוער, חושב שמן אבל כזה, בחוץ שפוי בפנים זה, וזה סיפור שלא כותבים על ילדים שמאבדים. לקח לי זמן למצוא את עצמי, לקח לי זמן למצוא את עצמי. זאת התפתחות מינית מוקדמת והתפרקות פנימית מושלמת וטיפולים משפחתיים. בגיל 11 בחרתי בחיים, אני לא אבין איך להפנים שורה של מסרים כפולים. מחד אתה כלל לא שמן, מאידך לא מגזים מלנגן. וזה סיפור כל כך מוכר, אני הברווזון המכוער, חושב שמן אבל כזה, בחוץ שפוי בפנים כזה. וזה סיפור שלא כותבים על ילדים שמאבדים. לקח לי זמן למצוא את